שולה זקן סיימה את כליעתה שנמשכה 11 חודשים בעקבות עסקת הטיעון שהיא עשתה במשפט הולילנד, ועכשיו היא כוכבת של סרט פרסומת לטובת מפעל רהיטים למען צעירים. האם זה סביר? האם זה רצוי? זה מעורר מחלוקת. עמנו שניים, ערב טוב לפרסומאי יגאל ארמוני. ערב טוב. וערב טוב ליושב ראש התנועה לאיכות השלטון, עורך הדין אליעד שרגא. ערב טוב, דן. תגיד, למה לא? היא שילמה את חובה לחברה, שלום עליכם, די. היא אזרח ככל האזרחים. זה הבעיה, דן, שהיא שילמה אולי את, חברה את חובה לחברה, אבל אנחנו, לצערי הרב, הפכנו להיות חברה חולה. רק בחברה חולה, עבריינים ופושעים יכולים להפוך להיות גיבורי תרבות. רק בחברה שאיבדה את הצפון המגנטי שלה, ואיבדה את המוסר הבסיסי האלמנטרי שלה, אנשים שעבריינים הם עבריינים יכולים להפוך להיות גיבורי תרבות. ולמעשה זה חוזר לנקודת ההתחלה. כששואלים למה הידרדרנו למצב כזה, למה אנחנו נמצאים בסיטואציה שחדשות לבקרים אנחנו רואים אנשי חוק נעצרים, אנחנו רואים שהשחיתות פושה בפרקליטות, שרים, ראשי ממשלות, נשיאים, כולם הפכו להיות חלק מאותה מגפה שנקראת שחיתות. הכל קורה, דן, בגלל דבר אחד ויחיד, שהחברה הזאת איבדה את הצפון המגנטי שלה, איבדה את עמוד השדרה המוסרי שלה, ולכן בחברה כזאת עבריינים יכולים להיות פרזנטורים. זה הסיפור. מה אתם רוצים מאיתנו הפרסומאים? אני מסכים איתך בכל מילה שאמרת. אז למה אתה לא פועל בהתאם? סליחה, החברה איבדה את כל המצפון שלה והמוסר שלה, ופרקליטת מחוז תל אביב מואשמת בשוחד. נכון. רבותיי, מה אתה רוצה שמחר בבוקר? מחר בבוקר היא תפרסם רות דוד שתגמור את ריצוי עונשה במידה ותורשה. בואו, יש לי הצעה נהדרת. בואו נוציא להורג את כל מי שלא קרה. לא, רגע, רגע. אתה רוצה שהיא תפרסם את הכותל המשפטי בירושלים? תרשה לו, תרשה לו רגע. אם אתה רוצה שהיא תפרסם, תרשה לו, תרשה לו רגע. חבר הכנסת שרגא, תרשה לו רגע. ידידי, איך אומרים אצלכם? מכובדי. מכובדי. אני מציע שכל מי שישב שישה חודשים, וישבה רק שישה חודשים. 11. היו 11 אי. לא, ישבה שני שלישים. ישבה תשעה. בקיצור, אני מציע שכל מי שישב בבית סוהר אי פעם, יושב בבית, לא יוציא את האף שלו החוצה, לא יוכל לעבוד בשום עבודה. היינו באמת. רגע, רגע. יש איזו תכונה מקובלת בקרב יפי הנפש ומצקצקי הלשון, שלא מוכנים שמישהו יופיע בפרסומת. נותנים לפרסומת ערך הרבה יותר חשוב ממה שהיא רוצה לעשות. אבל למה אתם מציגים אותה? אתם מציגים אותה מפני שאתם חושבים שזה גימיק, ואתם חושבים שעכשיו כבר מפעל הרהיטים הנשכח הזה כבר פתאום נהיה ידוע. אני רוצה להזכיר לך משהו. ראש הממשלה שלך התחיל מלמכור רהיטים. זה לא נוגע, זה לא נוגע. הוא לא כל כך נורא למכור רהיטים. אבל זה לא נורא למכור רהיטים. ארמוני, אבל תשמע רגע. אבל זה לא נורא ששולה זקן תמכור איתי. לא, תיתן לבני סלע, תיתן לבני סלע למכור גרבר, תיתן לקוזו אוקמוטו לשווק טיולים ליפן. אתה יכול לעמוד אצלי, אתה יודע מה? זה ממש נהדר, יש לי רעיונות נפלאים בשבילך. יוצא מן הכלל. רוזנשטיין יכול לפרסם איזה, אני מכיר שמאלנים שאמרו, אחרי שאהוד אולמרט הורשע, אמרו שאם הוא היה רץ לבחירות, הם היו מצביעים שלו, למרות שהוא הורשע בשוחד. יש הרבה אנשים כאלה. אבל עכשיו ששולה זקן, שהייתה כולה עושה דברו בסך הכל נבח המסכנה, ושילמה את חובה לחברה, היא לא יכולה לפרסם רעיון. אבל אתה יודע שהיא הורשעה בעבירה שיש עם הקלון. לא, היא לא קיבלה קלון. בוודאי שכן. לא, היא לא איש ציבור, אז לכן לא, אבל זה עבירה שיש עם הקלון. אבל בוא רגע נעשה סדר. החבר'ה שפרסמו את הדבר הזה, הרוויחו כבר יחסי ציבור ששווים פי 10. חברת אורבן, עכשיו כולם יודעים מה יש. זה חברת ביתילי. זה לא אורבן, זה ביתילי. זה ביתילי, זה מותג בת של ביתילי. וכולם יודעים שיש היום אורבן למרות שעוד אין להם חנות אחת. וכולם מדברים על זה כל היום. אבל זה לא מדברים על העניין, מדברים על העיקרון. אבל תגיד לי, היה רובי לייבוביץ, היה אופטובאק. סל הערכים שלך בשביל פרסום. האופטובאק שדד 20 בנקים, וקיבל נדמה לי 20 שנה או משהו כזה. שישב יותר מ-10 שנים. פרסם לפני שנה או שנתיים, לא הרבה, פרסם מותג של אופנועים. וקם כל צעקה על השמיים ויוצא מן הכלל, מכרו אופנועים כמו לחמניות. יפה מאוד. פלא שהבנקים לא ישתמשו בשירות. אתם כולם מצפים מהפרסומאים להיות, לא, לא מהפרסומאים, אנחנו לא מצפים מהפרסומאים להיות מצפון לדבר. אני אגיד לך מה הציניות
שבה אתה לוקח ומוכר את הערכים שלך. אנחנו צינים, נכון. אתה ציני לחלוטין, זאת אומרת, אין לך שום סט. אני לא מוכר ערכים, אני מוכר איתי, לא, אתה לא, לא משנה. אבל אליעד, אני רוצה לשאול אותך משהו. אין לך שום איזה עמוד. אבל אליעד שרגע. אתה חושב שפרופסור ליבוביץ' הוא זה שימכור איתי, נכון? אולי אתה, אולי אתה. למה בין פרופסור ליבוביץ' לבין, למה בין פרופסור ליבוביץ' לבין שולה זקן, אין באמצע מישהו שיכול למכור איתים, אל תגידים, אבל אני רוצה לשאול אותך. מה קרה לכם? רק אמרו, עוד לא ראו אותה. אז תגיד לי, אז אם יגאל עמיר יום אחד ישתחרר, אז הוא יפרסם אקדחים. אתה רואה, גם למה יש גבולות. בחיים של... גם למה יש גבולות. יש לו גבול, ברור. אבל אני רוצה לשאול אותך דווקא, מה אתה רוצה משולה זקן? מה אתה רוצה משולה זקן? שאדם שהורשע בשוחד, הוא שר בממשלתך, אדון אליעד שרגא. אדם שהורשע בשוחד, הוא שר בממשלתך. אדם שהורשע, זה נכון. אז מה אתה רוצה משולה זקן? אני רוצה דבר אחד מאוד פשוט. שאנחנו לא נהפוך את העבריינים ואת הפושעים ואת המושחתים האלה לגיבורי התרבות שלנו. כי זה לא גיבור תרבות, זה אתה גיבורה. היא גיבורת התרבות שלך. אתה החלטת שגיבורת תרבות. היא גיבורת התרבות שלך. אתה במדינה, כל מי שמכניסים אותו לבית שלך גדול ולא אוכל שבועיים, הוא גיבור תרבות. אתה כסף, תראה, כסף בשבילך זה כנראה חזות הכל. חזות הכל. זה לא כסף. כן, אתה אצלך הכסף ולמכור זה חזות הכל. לא, אצל מי שמוכר הוא צריך פרסומאי. עכשיו, אתה יודע, גם לפרסומאי, גם לפרסומאי, גם לפרסומאי צריך שיהיו גבולות. ולכן אמרתי לך, אז איפה? אז אמרתי לך, קוזו קמוטו, קוזו קמוטו יכול למכור פעולים ליפן? אמרת, כן או לא? כן או לא? אליעד, רגע, תרשה לו רגע. רגע, רבותיי, לא ביחד. לא ביחד, לא ביחד. תיקח אותה בטור, לא ביחד. תיקח מחבלים, תיקח רוצחים, תיקח אנסים. עורך הדין, הבאת את דרעי למועצת החכמים. נכון. נכון? זה בסדר? לא, ממש לא בסדר. למה עשית את זה? לא בסדר, אתה עשה טעות. הוא היה פופולרי. טעיתי. לא, רייטינג, מה לעשות? כולנו עובדים בשביל הרייטינג. ממש לא. אין טעיתי. אני חושב ששולה זקן, עצם הדיון שהיא מעוררת פה בשולחן הזה, ובעוד עשרות שולחנות היום בכל... היום לינוי בר גפן כתבה שהיא מקווה שאשתו של הפרסומאי תשלח אותו לישון בסלון על ספה של אורבן. הנה עוד פעם פרסום לאורבן. ואחרי זה התנצלה על ההערה המגדרית שלה. די, די עם הצביעות הזאת וההתחסדות. מספיק. מי שצבוע זה אתה. מי שולה זקן לחיות. מי שצבוע זה אתה. למה צבוע? אבל רגע, מה שולה זקן בכל זאת? מגיע לה להתפרנס? בוודאי. מגיע לה לאכול ולשתות ולתת לילדיה וכולו וכולו. אקירוב משלם לה יפה מאוד. נו, עדיין. שהיא תתפרנס אצל זה. היא כבר לא, היא כבר לא. זה הכל. אוקיי, שהיא תתפרנס. מי שאמר לה לא להתפרנס. למה צריך להפוך אותה לגיבורת תרבות? אבל היא לא אשמה שהם. דן, אני אגיד לך. אבל היא לא אשמה. הוא אשם. הוא אשם. ארמוני ושות. הוא אשם. ארמוני ודיים. בסדר. עכשיו, למה? כי ברגע שלוקחים את האנשים האלה ונותנים להם לגיטימציה, נותנים להם, מחזירים אותם למרקעים, מחזירים אותם למסכים, מחזירים אותם לזה, עושים להם אאוטינג, אין שיימינג יותר. מדברים כולם על זה שצריך לקחת אנשים שסרחו ולעשות להם סוג של שיימינג. פה אין שיימינג. יש להם לגיטימציה לאנשים האלה. ולצערי הרב, זה חלק מההפסד שלנו של הקרב. תגיד מילה אחת. חינוכי